שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון של קייפי מיינקראפט, כאן עידו. אתה ראית את זה? את מה? את... היה פה איזה אנדרמן כן, ראיתי שהוא נכנס למים ופשוט השתגר. כן. אוקיי. טוב, אז היי, כאן קורן ואיתי עידו, ואנחנו ב-Survival Modded, רק שבלי המודד, אנחנו ב-Survival Island. כן, זה חלק ממה שרצינו להגיד, שאנחנו בסוף לא נעשה את המודד, זה פשוט יהיה Survival ונילה. כי גם ראינו שיש בקשות ל-Survival ונילה, וגם המודד לא כל כך עבד לנו. איזר קריפר. כן, ראיתי. אנחנו די צריכים קשת, זה ממש יעזור לנו, ואנחנו גם החלטנו להכין פה חפה. ובעצם המטרה של הפרק היום זה להכין חוות תרנגולות, אני חושב. כן, קוראים? כן, גם למצוא אולי אתה יודע, עוד כל מיני חיות אוקיי, הוא השאיר אותי עם לב. אני שמעתי את זה. רוטן פלאש. זוז. יש. טוב, אז המשכנו טיפה את הבית, אם אפשר לקרוא לזה בית. כן. יש לנו כאן גם תנור ותיבה. אנחנו בבית הזה נאחסן את החפצים החשובים לנו, כי אנחנו, כמו שאתם יודעים, כמו שאמרנו לכם, אנחנו מתכוונים ממש להיכנס לתוך היער האפל שם. כן, ולהכין שמה באמצע היער את הבית. לא להכין שם בית קבוע, אנחנו פשוט נהיה מעין מטיילים כאלה עם בית נודד, אתם יודעים, כמו בערך מה שיש לנו כאן. שיהיה לנו איזה... בסדר, אבל את זה נשאיר, לא נפרק פה הכל. לא, פה אנחנו לא נפרק, פה נשים דברים חשובים. כן, בדיוק. זה יהיה הבית ואנחנו פשוט ניקח כזה בית נייד כזה. לא בטוח, אבל... לא, בטוח, זה בשביל שיהיה יותר עניין, כאילו, בשביל מה. אז לבית הנייד אנחנו פשוט ניקח, אתם יודעים, כמה עצים, תיבה וקרפטינג טייבל וגם תנור, ועוד כמה כלים בסיסים, ונצא פשוט לחקור. וכל הדברים החשובים שנמצא, אנחנו פשוט נביא לפה ונאחסן אותם, ובעצם... קורן. מה? אתה שם לב שיש פה מלא זומבי, כאילו, וילג'ר זומביז? כן, שמתי לב. אולי זה אומר משהו? יש כאן קריפר, תיזהר. אולי זה אומר משהו? חשבת על זה? לא יודע, כן. עכשיו חשבתי על זה, אולי יש איזה מקום שיש בו מלא וילג'רס. אין לי מושג, אני לא יודע. אנחנו בעצם עוד לא נכנסנו ליער. כן, וכפי שאתם רואים אנחנו לא כל כך עשירים באוכל. כן, אני עדיין הלב. זה עצוב. הנה הלב וחצי. אנחנו צריכים סקלטונים, הבעיה שאנחנו לא יכולים להילחם איתם. יש לנו חוטים במקרה? כן. כמה? כן. 4. זה בסביב. תביא 3 מקלות. יש לי רק מקל אחד. למה אתה חסר? אני לא אגיד את זה, לא משנה. פאק, אוקיי. יש איזה עץ פה שלא כולל את הג'ונגל? לא. כן, יש שם. טוב, אז הבוקר... פאק, אני הלכתי לב. צילו. הבוקר מתחיל תגן עליי, אוקיי, לא משנה שאני שומע משהו. אני שונא את החיים האלה, יש לי חצי לב אוקיי. טוב, עידו, אני משתגר אליך כי אין לי מושג מה לעשות עם החיים שלי. כן, אנחנו צריכים לעשות סט פוינט. אנחנו צריכים כבשים לישון. אוי לא, קורן. הוא הפיל גזר. באמת? כן. אוקיי, אבל... איפה הדברים שלי? שמה. יש פה, אוקיי, סקלטון וזה, אני מעדיף להתרחק. אספת את הדברים שלי? אספת את הדברים שלי? שלך לא זה קריפר. נו, יופי, אני על 2 לבבות. איזה יופי. אוקיי, אנחנו ניקח טיפה עצים. הגיע היום, זה טוב. ועוד קריפר, ייי. קח עצים. שיהיה.
לא, אני לא יכול, יש פה קריפר שעומד להתפוצץ כאן, במים. במים, מה אכפת לך? במים. במים, מה אכפת לי? בפעם הקודמת זה די הרג אותי. די, זה לא, זה די. קורן. אה? אני לא בטוח אם אמרנו את זה בפרק הקודם, לא משנה, אני אגיד את זה לצופים. אני לא בטוח אם אמרנו את זה בפרק הקודם. אני חושב שכן, אני לא בטוח. תנו לנו איזה משימות לעשות שאתם חושבים שאנחנו יכולים. כדי שזה לא יהיה survival רגיל, שזה יהיה משהו מיוחד. איזה משימות להכין דברים, או משימות לעשות, ללכת לאנשהו, דברים כאלה. יופי שאתה מפוצץ לנו את כל המקום. לא, דווקא לא התפוצץ כלום. לא, סתם יש פה חור אדם ענקי של חול, אבל חוץ מזה לא התפוצץ מה כלום. אכפת לך? מה אכפת לי, מה אכפת? לי יותר אכפת מהדברים שלי. אוקיי, האיירון סוורד סורד. אצלי. אוקיי. כן, זה נפוץ. קצת רוטן פלאש. ימי ימי. כן. אוקיי, כך זה יעזור לך, אני מניח. מה זה? תודה. אבל אין חצים, אז לא ממש. אוקיי. היה לי 8, הבאתי לך 4. יש שם או, גזר, יש לנו כפרי. גזר, אז אנחנו הולכים לגזר והדבר טוב. כן, גזר רק הביא לנו עוד גזר. טוב, עידה, אתה רוצה נתחיל להיכנס ליער? אני רוצה קודם שיהיה לנו ציוד לאוכל. שיהיה לנו מספיק אוכל בשביל זה, אני חושב שנעשה את זה בפרק הבא. כרגע אנחנו צריכים להכין אוכל. אוקיי. דרך אגב, מה שרצינו לומר לכם בפרק הזה, כמו שהבטחנו, לוח שידורים. כן. אז בעצם אנחנו הולכים לעלות פרקים של ה-Survival Island כל שני ושישי. שני ושישי. כן, שני ושישי, פעמיים בשבוע. עד שקרייזי סופר פק יחזור. ואז אנחנו נעלה פעם בשבוע, אלא אם כן נגמור את הסדרה, את העונה עד אז. כן, אז אנחנו כמובן לא נגיד לכם מתי קרייזי סופר פק יחזור, כי האמת שאנחנו בעצמנו עדיין לא יודעים. אנחנו דוד יודעים וניתאי, בערך. כן, דוד וניתאי רוצים לשמור על זה בסוד, אז אז אנחנו פשוט, בוא נעזוב את זה ברגע. קיצור, אנחנו מצלמים עד שקרייזי סופרפק יחזור פעמיים בשבוע. ומקסימום אנחנו נעלה, אלא אם כן לא נגמור את העונה, אז פעם בשבוע כדי... פאק. כן, אופס. טוב, אז פאק, אין לי עוד. מה קרה? אין לי עוד... זכוכית? כן. לא בעיה. יש לך חול? כן, ממה שהקריפר הפיל. יש פה עוד 3. זהו, שאין לנו קול, אז... לא בעיה, יש לי עצים. גם לי שמתי. אני יכול לשים גם גדר. למה אנחנו צריכים צבעים? נכנס מהספינה. תרצ'י אצלי גם קאבלסטון. אולי יש בספינה עוד כמה תיבות. לך תבדוק. שאתה רוצה שאני אלך לבדוק ביחד, אני לא יודע. אחר כך, פחות דחוף. להכין עוד זכוכית? כן, אני מחמם כבר. אוקיי. שאלה אם אתה מחמם מספיק. אוקיי, נראה לי. זה מספיק. וואט דה... כן. זה מתועד, נכון? זה מתועד? אנשים זה מתועד? מה זה? אכלתי 2 רוטן פלאש ברצף ושניהם לא קרה לי כלום. כנראה באג. לא, זה לא באג, אנשים זה מתועד, אני שמח. אם זה לא באג, אז מה זה, עידו? לא, יש פעמים שזה קורה. באג. לא. זה כמו שאתה אוכל, לא יודע,
צ'יקן שהיא לא מבושלת. לפעמים זה לא מרעיל אותך. זה לא אמור להרעיל. צ'יקן שהיא לא מבושלת מרעיל אותך. לא מרעיל, כאילו, אני נותן לך כזה... אני לא בטוח... וואי, אני לא מאמין. כמה זה... מה זה? כמה מה? באים משם? מה זה הדבר הזה? יש שם 200 מפלצות, נראה לי, שמחכות רק ללילה. לא, זה לא נורא... אובה! לא, יש לי לגים. יש לי הרגשה שהמחשב יקרוס. המחשב, טוב שאתה לא מגזים גם. וואו. עם המחשב שלי עידו הכל יכול לקרות, כבר שכחת? זהו, שזה לאגים רק אצלך. כי אני רואה אותך זז מוזר, ואת כל הזומבים זזים בסדר. כן, זה רק אצלי. עידו תיזהר, יש קריפר בדיוק עליך. אותה, מה קרה לעכבר שלי עכשיו? XP, נראה לי שהאוכל שלי מהיום יהיה ירוק עם פלאש. כן, יש סיכוי די טוב שזה מה שיקרה. אוקיי, אז חזרנו, כן. כן, אוקיי. והנה שוב הלילה יורד לו. כן. ועם הלילה באות טוב, המפלצות. מה אתה רוצה לעשות הלילה? בוא נלך לרוג סקלטונים. נראה לך עם חץ אחד? לא, אנחנו... קריפר! וואו, שמעו את זה עד לכאן. לא שאתה כזה רחוק ממני. טוב, אז אנחנו נכנסים ליער. איזה כיף. אתה רוצה תיזהר להיות בטוח? בוא נכין טורצ'ס. לא, אין לנו. תראה, לא יראו כלום. בוא נעשה כמה שיותר פארמינג. אפשר לקחת משרומס. טוב, תעשה את הגדאונפול. זומבים הם כמו ארסים. תמיד באים אליך ומציקים לך. ורוצים מכות. לא, את המכות אני נותן להם בלי שהם יבקשו. זה מלכודת. סתם. זה משהו שניתן לי בסורייל גם. ואני שונא אותו עד אז. לא הלכנו לפה. אולי יש פה משהו. אני רואה שיש כאן רק מוות. סקלטון מניאק. אאוץ'. אוקיי, זה די הרבה. כן, הארסים חזרו אליי עם תגבורת. פאק. מה קרה? זהו. אני גמור. אוקיי, לא. אין לי יותר חצים, אוקיי. לי יש. מה זה האי הקטן הזה? אין לי מושג. טוב, בוא נשחה אליו שנייה. שחייה מהירה, אוקיי. פאק. קורן, טיפה עזרה. כן, אין בעיה. באמת. אוי, לא, החיים האלה. בוא. טוב, אני חושב שכדאי שנחזור, כי החיים מתחילים להיגמר לנו, והמפלצות מתרבות להן. לא, בטוח יש פה משהו. טוב, לא משנה, בוא. לא, בוא נשאר לא איזה, בוא, צריכים להילחם בכולם פה עכשיו. וואי, מה זה? סבל. אוי! עידו, לא. פאק, אני את ציפי, קורן. הצילו. הצילו? כן, הצילו. אוי, של לאל.
איפה הדברים שלי, עידו? אתה שואל אותי? בתור מה? אתה לקחת לי את הדברים? לא. טוב שאתה מרביץ להם עם היד, קורן. מחפש את החרב שלי. לי זה היה חרב עם קצת דורביליטי ויש לי רק חרב אחת. פאק, אני הולך למות פה כל כך. אני חוזר למגורים האלה. סוג של... ביי קריפר, תהרוג אותם, תודה. טוב, אני עושה ספאון איתו. אוי פאק, נו, אני עומד למות. עידו, כולם עליי. לא, כולם עליי, קורן, תיקון טעות. לא, כולם עליי, פשוט. מלא זומבים. תיקון טעות, אני חצי לב. הוא מאלה שהורגים אותך. אנשים זה מעצבן. לא אמרתי שאנשים זה דבר מעצבן, אמרתי שאנשים מעצבן. קורן, מה קורה לך? אני די אכלתי עכשיו ספיידר איי. Where is my קשת? כנראה שאצלי. יש לך 2? כנראה. לא, יש לי 1. אז זה לא שלי, אני כנראה איבדתי את זה שם. טוב. טוב, אנחנו חייבים להרחיב את הבית ולמצוא כבשים בשביל להרוג אותן. ואז אנחנו גם נוכל להכין לנו מיטות. ואז... רגע, לא צילמנו כבר מעל 20 דקות. אנחנו נבדוק כמה צילמנו ונחזור אליכם. אוקיי. כן, יש לנו עוד איזה 5 דקות. אנחנו קודם כל רוצים להצטער על זה שלפעמים יש קטעים משעממים, זה פשוט התחלה של survival וניל. כן, די משעמם, אז כמו שאמרנו, אנחנו מנסים לצלם את הקטעים המעניינים ממה שלא משעמם. מנסים. כי הרי לא נראה לי שהייתם רוצים לראות אותנו בונים את החצי בית הזה ואת הדבר הזה. נראה לי שלנסות להשיג אוכל ולחטוב עצים ולחצוב ולהרוג מפלצות זה טיפה יותר מעניין מלהכין חווה. כן, אז לפעם הבאה, פשוט עד הפעם הבאה אנחנו נסיים את הבית הארור הזה כן, ואנחנו גם מקווים שבפרק הראשון או השני אנחנו נקבל אתגרים לעשות. כן, אז אלה היו מעין פרקי פרומו כאלה. כן, ואנחנו גם מצטערים אם רשמתם לנו בפרק הראשון ולא עשינו, כי אנחנו בעצם מצלמים את הפרק השני עוד לפני שהעלינו גם את הפרק הראשון. אז אם רשמתם משהו, הפרק השני כבר צולם, אז אין מה לעשות. אז מה הפעם הבאה? בפרק השלישי אנחנו כבר תוכלו לרשום לנו דברים בפרק הראשון או משהו, דברים כאלה. כן, אז אנחנו מזמינים אתכם לרשום, כי די משעמם פה. כן, לא משעמם, אנחנו נתחיל לחקור את הזה ולבנות בית, ואנחנו נהיה יותר עשירים ולעשות דברים. זה לא יהיה משעמם, אבל זה יעזור אם תרשמו דברים לעשות. זה ממש יעזור. כי פשוט פרקים של פתיחה בסורווייבל, שהם לא מודד והם לא קלים יותר, הם פשוט דברים כאלה, אז זה די משעמם ואנחנו מצטערים על זה. אנחנו את התיבה. טוב, אז אין טעם שנמשיך יותר מדי את הפרק הזה. תודה רבה שצפיתם. כן, לא לשכוח לעשות סאב אם אהבתם, לייק, כאילו לייק אם אהבתם, סאב אם אתם רוצים לקבל עדכונים מהערוץ. להגיב חשוב. כן, להגיב חשוב על אתגרים או דברים שאתם רוצים שנעשה, כל מיני דברים, וכן, אז יאללה ביי. נתראה בפרק הבא.